שלום, שמי לינדה קטן, אני מורה לעברית ומדריכה מטעם הפיקוח במחוז מרכז בנושא שלהבת. אני חייבת להגיד לכם, אמיתי, זו פעם ראשונה שאני מלמדת מול מצלמה ולא מול תלמידים באמת. וזה שידור חי, אז בואו נתייחס לזה בהתאם. אבל ככה, בשביל להסדיר את הנשימה, שומעים את פעימות הלב שלי? אז בשביל להסדיר את הנשימה, אנחנו נתחיל, נצפה בסרטון, ותכף נראה מה הוא מספר לנו הסרטון. Knife in the PB. Get some jelly. Open the jelly. No. Squirt the jelly onto the bread. Take the butter knife with the peanut butter on it. Wipe it all over the piece of bread that's blank. Take the butter knife, rub the jelly all over the piece of bread. Oh, he's doing better. Take the butter knife, rub the jelly all over the piece of bread. Oh, he's doing better. Oh. Says all over. Put the two pieces on top of each other. This is how I'm meant. אוקיי, אז מה היה לנו בסרטון? בעצם ראינו אבא שביקש מהתלמידים, מהילדים שלו להכין לו כריך, הוא ביקש מהם לכתוב את ההוראות במדויק. כלומר, האבא היה צמוד להוראות מילה במילה. ובעצם כמו שראיתם, הכריך לא היה, ההוראות לא היו מאוד מדויקות. וראינו שבעצם הוראות חסרות ולא מדויקות, יוצרות המון בלבול וגם קצת הומור. אז כמו שאתם מבינים, אנחנו הולכים לדבר היום על טקסט מדריך ומפעיל, ואני רוצה לשאול אתכם ככה, בימים אלו שאתם יושבים בבית, וכולנו בסוג של סגר, וכל ערב אנחנו שומעים, מחכים בערב לצפות בטלוויזיה, להוראות של משרד הבריאות. ובואו נראה דוגמה כזאת של טקסט שמדבר עם הוראות. הנה, כאן אנחנו רואים את ההוראות המאוד מאוד ברורות שלנו. משרד הבריאות מודיע, יישארו בבית. אין לצאת מהבית, אין לקיים חוגים, יש לשמור על מרחק במרחב שאנחנו נמצאים בו. אנחנו כל הזמן שומעים לאחרונה הנחיות, ואנחנו רואים את זה הן בטקסט כתוב והן בטקסט דבור. בואו נראה דוגמה לטקסט דבור. זהו מנכ"ל משרד הבריאות משה בר סימן טוב, אנחנו כל ערב רואים אותו ולא פעם אחת, ובואו נשמע דוגמה לטקסט שכזה. ואז נסכם את הדברים. אנחנו נתנו היום הנחיות, המלצות חדשות לציבור בנוגע... יותר מזה. אז כמו ששמענו, אנחנו מקבלים הנחיות כל יום, ומאוד מאוד ברורות, לא תמיד אנחנו אוהבים אותן, אבל אלו ההנחיות שאנחנו מקבלים. אבל זהו, אני חושבת שאנחנו נעצור עם הקורונה, אני בטוחה שיהיה בסדר, כולנו מתגייסים במאמץ הלאומי לעניין הזה, אז בואו נשים אותה בצד ונעבור למה שאנחנו הולכים לדבר היום באמת. אנחנו הולכים לדבר היום על טקסט מדריך ומפעיל, נלמד על המאפיינים הלשוניים הבולטים בו, וגם אנחנו נראה את ההתפתחות של הטקסטים עם הזמן. אז הנה, אנחנו ביומיום שלנו פוגשים המון המון טקסטים מדריכים ומפעילים. הנה, למשל, משחק זיכרון, שאנחנו רואים את ההוראות, פזרו, כל משתתף חושף שני קלפים וכו' וכו'. אנחנו רואים, למשל, הנחיות לשתילה. אנחנו רואים, למשל, שימוש בקומקום, כלומר, ביומיום, כשאנחנו רוצים להשתמש באיזשהו כלי חשמלי חדש, או בטח אתם או הוריכם קניתם פעם איזשהו רהיט והייתם צריכים להרכיב אותו יחדיו,
הטקסט שהנחה אתכם זה טקסט ההנחיות. אנחנו, הנה, אנחנו רואים את זה אפילו בבית הספר. בבית הספר אין דבר שאוהבים, שהמורים אוהבים יותר מאשר לתת הוראות. אז הנה דוגמה, למשל, מבחן מתמטיקה, מצב במתמטיקה, שקצת נחסך מכם בזכות הקורונה. הנה, אנחנו רואים פה טופס של מילוי הוראות לבקשה לדרכון. אני מניחה שמי מכם או עורכם פגשו אותו. והנה טקסט, למשל, למתכון, מתכון פנקק. ואפילו אתם רואים, יש פה ברקוד שמי שירצה להכין אותו, באמת זה קל להכנה, אתם מוזמנים להיכנס. אוקיי, עכשיו אני רוצה לברר איתכם. אנחנו ראינו המון המון טקסטים. האם לשון הטקסט היא אחידה? האם ההנחיות הן אחידות? יש לנו כל מיני דרכים לטקסט. בואו נראה. למשל, יש לנו פה מתכון של כדורי שוקולד, ובואו נראה. אתם רואים קודם כל את המבנה של הטקסט, את המבנה הרטורי של הטקסט. אנחנו רואים שהטקסט הוא לא רציף, הוא לא טקסט רגיל, כמו שאנחנו קוראים מאמרים, או בספרים, במאמרי עמדה, או כתבות בעיתון. אנחנו רואים את המבנה הזה במתכון של רשימת המוצרים, ואז את ההנחיות. שימו לב, אילו הנחיות אנחנו רואים פה. מרסקים, מבשלים, מסירים, מוסיפים, יוצרים, מניחים, משקשקים, שומרים. יש לנו פה המון פעולות שאנחנו צריכים לעשות. ובעצם מה שאנחנו רואים פה, פועל ברבים, בזמן הווה, שהוא בעצם פונה לכלל האנשים. ולמה הוא בהווה? כי ההנחה היא בעצם שמי שקורא כעת את המתכון, הוא כנראה בו זמנית גם מבצע את העבודה, אז זה בכאן ועכשיו. בואו נראה מתכון נוסף של כדורי שוקולד. עשיתי לכם חשק, נכון? אז המתכון הבא שלנו, גם של של מתכון, אבל שימו לב הפעם באילו דרכים אנחנו משתמשים. פה כתוב לשים בקערה, להמיס, לגרוס, לערבב, ליצור, להניח. בעצם פה, אתם זוכרים בטקסט הקודם? זה היה ממיסים, משקשקים. כאן אנחנו משתמשים בשם פועל. בדרך כלל, אנחנו משתמשים עם עוד מילה מודלית, כמו רצוי להמיס, כדאי להרבב, חשוב להניח וכו'. ובעצם למה אנחנו משתמשים בשם הפועל? כי שם הפועל, כמו שאתם בוודאי זוכרים, אין זמן ואין גוף. זה אומר שאנחנו יכולים לעשות את זה בכל זמן שאנחנו רוצים, והוא פונה לכלל הקהל. נכון, אילון? כן. היית רוצה לעשות כזה? אוקיי, ופה אנחנו נחזור, אנחנו פה רואים בעצם צורה אחרת, וזאת צורה של הפרידי, הקציפי, טרפי, הוסיפי, צרי. תכף נדבר על העניין הזה של הנקבה, אבל כרגע שימו לב לפועל. הפועל הוא בזמן ציווי, כלומר, זה לא סתם המלצה, אלא הפרידי, עשי. הוסיפי, כלומר, את עושה את זה בכאן ועכשיו, אלו הפעולות שכדאי שתעשי. ואז, עכשיו אני רוצה להראות לכם דרך הנחיה נוספת. רגע. הקודם. כמו שאתם רואים פה, זה מצאתי באתר האקדמיה ללשון העברית. מסתבר שההוראות לשטיפת ידיים לא הומצאו עכשיו בזכות הקורונה, אלא הטקסט הזה נכתב בשנת תשרמ"ב, וכמו שאתם רואים, הוא כתוב בציווי, והוא כתוב בזכר. שימו למה כתוב. בידי בוקר רחץ פניך,
בוקר וערב נקה את פיך, נטול ידיך, אל תירק על הרצפה, אל תמהר באכילה. אתם זוכרים את הדרך הזאת? ואני רוצה תכף לדבר על העניין הזה של הזכר והנקבה. אוקיי, עכשיו אנחנו נראה סרטון קצרצר של מתח, שמדבר ומסכם את כל הדברים האלה שראינו, את דרכי הפעולה שדיברנו עליהם. היי יעל. בבקשה. איך מונעים דלקה? א', שמור על סדר וניקיון. למה שמור? למה לא שמרי? מה השוביניזם הזה? בסדר, בסדר, שמרי, שמרי. הרחיקי מקורות חום כמו תנורים, מחפצים דליקים כמו רהיטים, וילונות. הימנעי מחיבור מכשירי חשמל רבים לשקע אחד. אתה לא יכול להגיד, הימנעי בבקשה, או אם לא קשה לך הרחיקי, מה? קצת נימוס. אפרת? אפרת, אני קורא אותך לסדר בפעם השנייה. אפרת, די להציק לשחק. את יודעת טוב מאוד שפועל בציווי זו דרך מקובלת להוראות הפעלה והדרכה. אני לא, לא, אין פה מקום לבקשה, תודה וסליחה. בסדר? טוב. ותתני לי לסיים לדבר. אנחנו לא מנסים לשווק כאן מוצר, אנחנו בסך הכל מנסים ללמד משהו על הצד הטוב ביותר, בשקט. אבל יש עוד דרכים. אפשר להגיד את זה בצורת פועל הווה רבים, עם נושא סתמי ולא מוגדר. מרחיקים מקורות חום מחפצים דליקים. אפשר גם בשם פועל שמדגיש את ההוראה, להרחיק ממקורות חום. כן, וגם אפשר, מי שיכול ירחיק מקורות חום, או מומלץ להרחיק מקורות חום. סליחה, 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 כן, אין המלצות, כן? מה זה המלצות? זו לא הוראת חובה שניתנת לבחירה. יש להרחיק מקורות חום. מי שאל אותך? השלמתי בגרות בלשון לא מזמן ו... זהו. אז בעצם כמו שראיתם כאן בסרטון, אנחנו תכף נדבר על השפה ועל על הדרך של הפועל. כמו שהם סיכמו כאן, יש לנו את דרך הציווי, את דרך שם הפועל ואת הדרך של פועל ברבים. אנחנו עכשיו נצא להפסקה. אם בא לכם להכין איזשהו פנקק או משהו, אבל אתם לא תספיקו, כי מדובר ב-10 דקות. אנחנו ניפגש בעוד 10 דקות. בינתיים חישבו, מה משותף לכל הטקסטים האלה? אז ביי בינתיים.
אוקיי, אני מקווה שהתרעננתם, שתיתם, אכלתם, ותודה שחזרתם אליי. אז אני רוצה ככה להזכיר טיפה שלפני שיצאתם להפסקה, יצאנו, גם אני יצאתי להפסקה, דיברנו על טקסט מדריך ומפעיל, אנחנו עדיין מדברים על זה, ודיברנו על דרכי ההוראה השונים, ההנחיה השונים, ואני רוצה להזכיר לכם לשון ההנחיות, דיברנו על הווה רבים, שזה היה לנו רושמים, מדברים, הולכים, מרסקים, זה היה המתכון הראשון שדיברנו עליו. הדרך השנייה זה שם הפועל, כמו לערבב, לרשום, ללכת, ואתם זוכרים את המתכון שהיה לערבב, ליצור, להניח, היו שם המון הנחיות. והדרך השלישית שפגשנו היום זאת דרך הציווי, רשמו, לכו, ערבבי וכולי. אני עכשיו רוצה לדבר על העניין הזה של ההנחיות במתכונים. האם לשון ההנחיות השתנתה בכל מה שנוגע למתכונים? אני רוצה להחזיר אתכם למתכון שראינו קודם, שדיבר בלשון נקבה. פרידי, אקציפי, תרפי, הוסיפי, צרי. ובכן, באמת, פעם ספרי המתכונים נכתבו בלשון נקבה. כי התפיסה הייתה באמת שמי שנמצאת במטבח וכל מה שקשור במטבח, באפייה, בבישול, אלו באמת אנשים האימהות. אבל האם הדברים השתנו? בהחלט שהם השתנו. אני גם רוצה להחזיר אתכם לשקף שראינו קודם. למה אני חוזרת אליי? הבנתי. אוקיי. אני רוצה להחזיר אתכם לטקסט שראינו, שנכתב בשנת תשרמ"ב, בעניין שטיפת הידיים, אתם זוכרים. שימו לב שהוא גם הוא נכתב בזכר. באותה התקופה, וגם ספרי המתכונים שלרוב פנו בנקבה, הייתה חלוקה מאוד מאוד ברורה. מה גברים צריכים לעשות ומה נשים עושות. ברוב אנשים באמת, בתפיסה הייתה שהם במטבח. אבל כמו שאנחנו מבינים, הדברים השתנו. בספרי המתכונים היום, אני מזמינה אתכם לחפש במרשתת כל מיני כאלה מתכונים, ולראות שגם דרך ההנחיות אנחנו יכולים להבין את ההתפתחות. כלומר, התנועה הזאת של הפמיניסטיות שבאו ואמרו, סליחה, במטבח, האישה עושה עוד המון דברים, ולא רק היא במטבח. וכמו שאנחנו באמת רואים היום, הרבה שפים הם זכרים, ולכן המתכונים היום הם פונים על דרך הרבים, או על דרך שם הפועל, יש להמיס, המיסו וכולי. אני רוצה... בואי, אני הולכת אחורה מדי. וכמו שראינו בסרט, שמקודם ראינו של 23 FM, כמו שראיתם, מי שהיה אמון על הוראות הבטיחות, דיבר בלשון זכר, והשחקנית שהייתה שאמרה, למה רק עשה? למה רק הלבש? מה עם הלבישי? מה עם עשי בבקשה? כלומר, כשאנחנו רוצים לפנות לקהל מגוון, שיש בו גם זכר וגם נקבה, אנחנו נדבר ברבים, בציווי ברבים, שבו, עשו, דברו, או שנדבר
בשם פועל, יש לעמוד, יש ללכת וכולי. אז כמו שראינו באמת, הלשון השתנתה, היום רוב המתכונים, הפנייה היא לכלל האנשים, וכמו שאמרתי קודם, אני מזמינה אתכם לחפש במרשתת כאלה מתכונים ולהתרשם. עכשיו אני רוצה לפנות למשהו נוסף ולהגיד, ראינו את שלוש הדרכים של ההנחיות. אבל האם יש גם חשיבות לסדר הפעולות? כלומר, אחרי שלמדנו לנסח את הפעולות, האם יש חשיבות גם לסדר? בואו נראה את הסרטון הבא ותגידו לי מה אתם חושבים. אז כמו שראיתם, ראינו עכשיו טקסט של, שנותן לנו הנחיות הגעה. ראיתם, שמתם לב דרך אגב במה השתמשו שם? השתמשו שם בלשון רבים, פנו, בלשון ציווי, פנו, ימינה, סעו, קירו את השלט וכולי. אתם זוכרים כבר למה? כי כולם מגיעים לאותו מקום. וכולם, הפנייה צריכה להיות בלשון הכלל. עכשיו אני שואלת אתכם, האם הסדר חשוב? מה דעתכם? תארו לכם שלפני שהיו אומרים לנו לפנות שמאלה, היינו אומרים, לא משנה, ההוראה היא בסדר, בוא נתחיל בלפנות ימינה. האם היינו מגיעים לאותו מקום? לא. כלומר, אנחנו רואים שלא רק לניסוח של ההוראות יש חשיבות, הרי שגם לסדר. יחד עם זאת, לא לכל הטקסטים יש חשיבות לסדר. אני רוצה לתת לכם דוגמה, למשל, תקנון של אחד מבתי הספר. בואו נקרא ביחד ובואו נראה מה כתוב. כתוב, יש להגיע עם חולצה חלקה, אין להגיע בחולצות בטן, אין להגיע עם פירסינג. יש לכבד את כל עובדי בית הספר. כלומר, פה, אם אנחנו כבר מדברים על דרך ההוראה שדיברנו מקודם, אז כמו שאמרנו, אנחנו רואים שימוש לרוב בשמות הפועל, כי זה מדבר לכלל באי בית הספר, אבל שימו לב, האם יש חשיבות לסדר? לא. כלומר, אם היה כתוב קודם שאין להגיע בחולצת בטן, או אין להגיע עם פירסינג, כלומר, הסדר פה לא מאוד מאוד משמעותי. יחד עם זאת ראינו, בשקף הקודם, בהוראות להגעה לאן שהוא, שם אנחנו מאוד מאוד מחויבים לסדר. אז אני מזמינה אתכם עכשיו לחשוב, איפה עוד כדאי תארו לכם? אני שומעת מה אתם אומרים. נכון, למשל במתכונים, אנחנו צריכים להשתמש ולעשות את הפעולות לפי סדר. כלומר, לא ייתכן שאנחנו, לפני שאנחנו מקציפים את ה... לפני שנקציף את הביצים, אנחנו לא נכניס לתנור, כמו שאתם מבינים. אותו כנל בהוראות הגעה. אנחנו לא נכתוב שקודם כל יש לעלות למדרגות, ואחרי זה להיכנס לאוטו ולפנות ימינה. כלומר, אנחנו רואים שגם לסדר הפעולות יש חשיבות. אז מה בעצם המסקנה שלנו מכל מה שאמרנו עד כה? שהסדר של הפעולות תלוי באופיו של הטקסט, כלומר, בתקנון שראינו, בהוראות ההתנהגות, אין חשיבות לסדר. במתכונים, בהוראות משחק, בהוראות הגעה, בהוראות הרכבה, גם הוראות פירוק. אנחנו רואים שיש חשיבות לסדר הפעולות, לא רק לניסוח המדויק, לא רק לקיום של כל הפעולות,
הרי שגם לסדר. אתם זוכרים את הילדה, את הילד, את הילד והאבא מתחילת השיעור, שהאבא רצה להכין כריך, וביקש מילדיו לכתוב את ההוראות ולפעול על פי ההוראות. ראינו שהניסיון הראשון לא ממש הצליח. אני רוצה לספר לכם, לקצר, כי אני רוצה לראות בדיוק, לספר לכם בדיוק מה אנחנו הולכים לראות. האבא כמובן יחזיר את הילד ואת אחותו, שני הילדים היו בתחרות, בכל פעם, ובסוף, בסוף, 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 הילדה מהסרטון הקשיבה לשיעור שלנו. בואו נראה אם היא הצליחה הפעם. Edited a bit. Take two pieces of white bread, take the lid off the jar of peanut butter. Get a butter knife and stick it inside of the peanut butter jar. With the knife, scoop some of the peanut butter out of the inside of the jar. Spread your scoop of peanut butter onto the face of one of your pieces of bread with the knife. Squeeze some jelly onto the other piece of bread. Spread the jelly on the bread with the butter knife. Put your two pieces of bread, peanut butter and jelly sides together. Done. Now eat it. Not the best. נו, מה אתם אומרים? הפעם זה הצליח לה. אבא לא מאוד אהב את הכריך, אבל לפחות התוצאה המצופת הצליחה. תגידו את האמת, אתם הייתם אוכלים את הכריך הזה? אוקיי, אז בואו נראה ככה, בואו נסכם מה למדנו בעצם היום. אז הכרנו סוגים שונים של טקסט מדריך ומפעיל, אתם זוכרים, מתכונים, הוראות הרכבה, הוראות משחק, ראינו תקנון של בית ספר, ראינו הוראות שתילה, ראינו הוראות שימוש בקומקום חשמלי, ראינו הוראות במבחן, במתמטיקה. כלומר, אנחנו רואים שהטקסטים המדריכים והמפעילים נמצאים כל הזמן מסביבנו. ולמדנו גם על המאפיינים הלשוניים הבולטים, כלומר, את דרכי ההנחיה. למדנו גם שהסדר של הפעולות מאוד משמעותי. ועכשיו, מה שחשוב זה כשאתם מקבלים טקסט מדריך ומפעיל, שימו לב באמת באיזו לשון פנו אליכם. האם סדר הפעולות מדויק והביא אתכם לתוצאה המצופה? וכמובן, כשאתם נותנים כאלה הנחיות, עליכם להקפיד בניסוח, בסדר של הפעולות, כמובן, תלוי במטרת הטקסט. ואנחנו ככה נסיים את השיעור במשימה, שכמו שאתם מבינים, אתם צריכים להגיש אותה על המורה לעברית שלכם. במשימה אתם נדרשים לחפש טקסט מדריך ומפעיל, כתבו מהו הנושא שלו, מהי המטרה, העתיקו שלוש הנחיות או הוראות, וכתבו את הדברים הבאים. מה מאפיין את לשון ההנחיות? ואחרי שזיהיתם את לשון ההנחיות, תבדקו באמת אם זה פונה לכלל הציבור, האם אתם מבינים במדויק מה רוצים מכם. ובסוף, בסוף, בסוף, כתבו טקסט מדריך ומפעיל למשחק שתמציאו. אני בטוחה שהשהייה הזאת בבית ביחד מוציאה מכם פרץ של יצירתיות, אז אתם מוזמנים ככה לשבת ביחד, להמציא משחק, ולכתוב את ההוראות המאוד מדויקות, ושימו לב לנמענים שלכם. אילון, אתה זוכר מה הבטחתי לך לקראת סוף השיעור? העיסוק הזה בטקסט של כדורי השוקולד עשה לי חשק כל כך גדול לאפות את הכדורים, אז בואו תראו מה הכנתי. זה בשביל אילון שהיה מאוד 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 חביב היום. אתה מוזמן לטעום ולהגיד לי אם זה באמת דומה למה שהיה במתכון. אוקיי, אחר כך אנחנו נוכל. אחר כך נשטוף ידיים, נחטא אותם, ונוכל... אני מבטיחה לכם, ואתם יודעים מה? תנחשו
באיזה מתכון השתמשתי, זה שהתכווה, זה שפנה בנקבה, או זה שפנה לכלל הציבור. אז אני מודה לכם מאוד על ההקשבה, אני מאוד נהניתי, אני מניחה ששמעו את ההתרגשות, אני מניחה שהיו אלו טעויות, אבל זאת הייתה חוויה, ואני מקווה מאוד שנהניתם גם. ורוצו, רוצו, רוצו, או להכין את הפנקק, זוכרים את הברקוד? או לבנות משחק אחר. תודה רבה לכולם, ושתהיה שהות נעימה בהמשך.